ולנושא האחרון שלנו, לא מעט זוגות נשואים נשארים ביחד אך ורק מחשש לגירושין עם כל ההשלכות של כך, הרגשיות, המשפטיות, הכלכליות. אבל יש גם אפשרויות אחרות שיכולות למנוע הליך משפטי ארוך, סבוך וכואב, וגם להפוך את הפרידה שגם ככה קשה למעט נעימה יותר. זה נקרא הסכם הסדר לזוגות במשבר. כדי להבין מה ההבדל בין זה להסכם גירושין רגיל, ואיזה תוקף באמת יש למסמך כזה, הזמנו את עורכת הדין אילנית בר דוד, כלכלנית ומגשרת, מתמחה בדיני משפחה וירושה. לילה טוב, אילנית. לילה טוב, מה שלומך? בסדר. זה בעצם הסכם אמצע כזה, שאומר, רגע, לפני שהעניינים מסלימים, בואו שנייה נעצור וננסה למנוע הידרדרות. נכון? יפה, עשית שיעורי בית. זה יצור כלאיים, למעשה. היום כשזוגות מגיעים לפרק הזה, שבו הם מחליטים להיפרד או חושבים להיפרד, אז יש להם בעצם עומדות בפניהם שתי אפשרויות נפוצות, שזה או ללכת להליכים משפטיים ארוכים ומייגעים, או לסגור את העניין במסגרת הסכם גירושים. כמובן שהאפשרות הזו גם קיימת, אבל היא לא כל כך נפוצה. כלומר, לא תמיד הדברים מובאים לידיעתם, או שזה נמצא בסל האפשרויות שלהם. ולמעשה, הסכם הסדרה לזוגות במשבר הוא הסכם שבו בני הזוג לא חייבים להחליט עכשיו. בוא נניח שיש איזשהו משבר בנישואים, נניח בגידה. אוקיי? עכשיו, יש ילדים ויש בית. והכל נורא אמוציונלי עכשיו. כן, יש מכלול שיקולים. עכשיו, בן הזוג גילה שהבת הזוג, הוא לא משנה, להפך, חווה איזשהו סוג של בגידה, ופשוט הוא מרגיש שאי אפשר להמשיך כך. והוא חייב לקבל החלטה עכשיו, וכל העולם פתאום מתהפך, וכל העניין הכלכלי, החרדה הכלכלית. אז מה בעצם ההסכם הזה אומר? איך עושה לי סדר? בואו תנשמו. אתם לא חייבים להחליט עכשיו, אתם יכולים להסכים עכשיו, כשאתם עוד ביחד, כשהיחסים שלכם עדיין במסגרת המשפחתית עם הילדים, לפני שכבר כל העולם התחיל לייעץ, וגם עורכי הדין, וגם כל האח והגיסה שחוותה גירושים התחילים לייעץ ולהוציא את הקוצים, בשלב הזה כשאתם עדיין צעד אחד לפני, בואו תחשבו, יכול להיות שאפשר לשקם את היחסים, אבל מה שיפה בהסכם הזה, שבעצם הוא נותן את האפשרות להתגרש בבוא העת, אם רוצים, אפשר גם עד 120 לא להתגרש. אבל תוך כדי להתחיל לחלק את הרכוש בצורה נעימה יותר? איך זה עובד? בדיוק. הוא נותן צ'אנס היום לדון ולסגור, להסכים על שלל ההיבטים, כגון הסדרי שהייה, מזונות, רכוש, תנאים סוציאליים וכו'. וממש להסכים להביא את ההסכם לאישור בית משפט, ותוך כדי למלא את התפסים מראש שמסדירים את עניין הגירושים בבית הדין הרבני, שיובאו בבוא העת, אם יובאו, ביתר קלות לבית הדין הרבני, ולתת איזושהי תקופת ניסיון. זאת אומרת, זה מוצר אמצע כזה בין השלום בית, שלא בטוח שמבחינה רגשית עכשיו אנחנו יכולים לעשות את זה בני הזוג, ומצד שני גם אנחנו לא רוצים לפוצץ את הכל ולפגוע אולי במשפחה, ילדים והלאה, אלא רגע לעשות איזשהו סטופ שהוא גם רגשי וגם משפטי, נכון? זה ההיגיון בערך. זה לא בדיוק סטופ, בעצם זה הסכם שבבוא היום, אם מפעילים אותו, וזה נתון להחלטתו של כל אחד מבני הזוג בנפרד. כל אחד יכול להפעיל אותו, לתת איזושהי הודעת פירוד לפרק זמן מסוים. בדרך כלל, אני אישית ממליצה על מפגשים, מספר מפגשים של טיפולים זוגיים, שבהם כל אחד יכול ללכת למפגשים ללא תלות האחד בשני, ונותנים איזושהי הודעת פירוד, ולאחר פרק הזמן נקבע יום פירוד, ואז הדברים רצים כמו בגדל קלפים לכיוון הגירושים. אם לא רוצים, לא מפעילים. ומה שיפה בעניין הזה, שלמשל, מתוך הניסיון שלי, לא האישי, יש לי גם ניסיון אישי בעניין הזה, אצלי הוא קצת הפוך, אבל בניסיון עם הלקוחות שלי, הרבה פעמים הם מצליחים לרענן את היחסים שלהם. לתת אולי הזדמנות שנייה. כן, אבל זה לא רק ההזדמנות. תאר לך עכשיו שיש לך חברה, ואני לא יודעת מה המצבך, אני לא נכנסת לזה, אבל תאר לך... ברוך השם בסדר. אוקיי, אז עכשיו אותה חברה מחר יכולה ללכת, פשוט. אתה יודע, היא לא תלויה בך. הכל מוסכם, אם אנחנו נקביל את העניין, הכל מוסכם, כל אחד יודע מה קורה אותה העת שבו הוא יחליט להיפרד, כלומר, דברים מוסדרים, כל אחד שלם, כי הרי הם חתמו על זה והסכימו.
זה כמובן מובא לאישור או בית משפט לענייני משפחה או בית הדין הרבני. ותאר לך שעכשיו, זאת אומרת, בת הזוג שלך יכולה להגיד, תשמע, ביי. לא צריכה אותך אפילו לטיפול הזוגי אם אתה לא רוצה. אני אלך לבד. ואז היא פשוט, עכשיו, אתה מתחיל לפחד עליה, אם אתה באמת אוהב אותה, אתה אומר, רגע, זה אמיתי. אז זה הרבה פעמים מביא איזשהו טוויסט למערכת היחסים, למשל, מערכת היחסים שהיא ארוכת שנים, כשהם בטוחים, האחד בשני, ופתאום יש איזשהו טוויסט. רגע לפני שהם מחליטים להתגרש, האם הם באמת רוצים עכשיו להתגרש? זאת אומרת, זו מחשבה שנייה שהיא יותר מעוגנת ויותר אולי מחייבת, אפילו שזה יכול להיות דבר מצוין. מתי חושבים על זה ומתי עושים את זה? שאלה טובה. אז קודם כל זה תלוי מאוד באדם עצמו, כי יש זוגות שרוצים להתגרש, לא משנה, לא מתאים, זה סופי, זה לא... יש שם דברים בתוך המשפחה שאתה יודע, רעילים, ויש אנשים שפשוט רוצים להיפרד סופית. יש זוגות שחווים איזשהו משבר, או על רקע כלכלי, או על רקע של מערכת יחסים נוספת. שלל אפשרויות. ובן הזוג לא יכול אחרת, גם רוצה לבוא דוגמה, אוקיי, לילדים, מה, אני נשאר כשאני חווה את הדבר הזה? זה ממש הזדמנות שנייה, אם אני רואה את זה ככה. כן, זה הזדמנות שנייה. חשוב מאוד שגם הצופים שלנו ידעו שקיים דבר כזה, זאת אומרת, לא חייבים ממש לחשוב ישר על שלום בית, שזה בלתי נסבל, מצד שני לא להסלים ישר. מעניין מאוד וחשוב. תודה רבה, אילנית, שהצטרפת אלינו. תודה לך, מאור.